ביני לבין סלים יש חוזה. חוזה שתמציתו של עולם לא אפסיק לחפש את האמת. ברגע שמתחילים לחיות עם השקר, כל החיים מתכופפים ומתאימים את עצמם לשקר. אחרי שהתחלתי במסע, הבנתי שהאמת הוא מוצר נדיר. אני אח של השוטר שנפל. אתה היית באותו ערב, נכון? אתה לא מעביר את זה הלאה. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר. לי זה נראה נורא משונה שבדקירות עושים רנטגן. למה בשביל דקירה בצוואר עושים רנטגן? ולא סתם הרנטגן לא נמצא כאן בתיק. זה אני לא יודע. תהיה במקומי. יש דברים אבל שאני בתפקיד שלי לא יכול להגיד. אתה מבין? אני אצלם זוכר גיבור שהגיע לכאן, חיסל מחבל לפני שגרם כאן לנלק הרבה יותר גדול. זה החלק הכי חשוב במורשת של סלים, ואת המורשת הזו, על זה אנחנו ממשיכים לחנך לוחמים ושוטרים. אל תלך בשום ספק, סע לדרכך, זה הסיפור האמיתי, יכולים להעיף פה החברים הכי טובים של סלים. שיהיה לכם רק בשורות טובות. אני מבקש מכם היום, ובאומץ לב, ללכת איתי יד ביד, להיגמל מהשקר ולייצר את האמת.